רגע. תודה. תודה על האוכל עם היה נורא טעים. נורא זה משהו שלילי, בא לך להגיד לי משהו טוב, את יכולה להגיד לי שהיה מאוד טעים. היה מאוד טעים, תודה. את יכולה קצת להתיישר? השאר קצת זקוף פה ליד השולחן? איך את נראית? מה איתך? מה עם גיא? האמת טוב נורא, כאילו מאוד טוב. רציתי לספר לכם משהו. מה זה? מה? אנחנו מתחתנים. תראי את הטבעת? לא את התמונה, תראי לי את הטבעת. היא לא עליי, כי היא בתיקון, היא הייתה לי גדולה. אז רגע, אז הגיע הזמן שנכיר אותו כבר? די, אמרתי לכם לא ללחוץ עליי. כשנהיה מוכנים אתם תפגשו אותו. זה לא מוקדם מדי. וואי, ממש לא. אנחנו הכי אוהבים שהיינו בעולם. פשוט היינו רוצים לפגוש אותו. וואי, אי אפשר לספר לכם שום דבר, כל מה שאני רוצה לכם משהו להגיב. פשוט היית הרבה זמן רווקה, ופתאום את באה, מתחתנת. לא יודע, היה כבר שלב מסוים שחשבנו אולי את לסבית. מה? תגיד, אתה רציני? נו, אבל היא לא לסבית, הכל טוב. חשבת שאני לסבית? לא, זה לא מה שהוא התכוון. זה לא מה שהוא התכוון. אז למה הוא התכוון? למה התכוונת? לא, הוא התכוון שאנחנו אוהבים אותך, שאנחנו רוצים כבר להכיר אותו. אבא, למה התכוונת? אתה יודע מה? זה גם לא משנה למה התכוונת. ואתם יודעים משהו? אם שניכם הייתם מפסיקים כל הזמן לשפוט אותי ולהגיד כל דבר מה שאני עושה, אז כבר מה אתם נפגשים? תגיד, אתה סתום או מה? מה את רוצה? זה גם בדיוק מה שאת חושבת. היי, הבאנו יין. אמא הכין לך את הקציצות הטעימות שאת מאוד אוהבת. אפשר להיכנס? מה? באנו להגיד לך שאנחנו מאוד אוהבים אותך, ואנחנו סומכים עלייך ומצאת לנו אחלה חתן שבעולם. שנעשה חיים? בכל זאת הבת שלי מתחתנת? אני בקוסות. זה יום המזל שלנו. רוצים לפגוש אותו? וואלה, בטח. ברור. אין שאלה. מאמי, ההורים שלי פה, בוא תגיד שלום. תכירו, אבא ואמא, גיא, אבא ואמא. מה? לא הבנתי. אתם אף אחד לא קוראים אף אחד שאני מביאה הביתה, נכון? לא, אנחנו לא מבינים. תציגו את עצמכם, תגידו שלום. להגיד שלום? כן. רגע. נעים מאוד. אני אבי. אמא. ליאת, בואי. תציגי את עצמך. נעים מאוד, אני ליאת. טוב, בשיח כאלה רשמיים, אפשר להתחבק. אני לא מתחבק עם כל גבר שאני פוגש פעם ראשונה, שיביא לי פרחים קודם. צוחק, אני פשוט... נעים מאוד. קדימה, ליאת. טוב, אז ניתן לזה ברכה, אנחנו מתחתנים. שיהיה לכם כיף ביחד, שתהנו, שיהיו לכם חיים טובים ביחד ושיהיה לכם הרבה מזל טוב.
שיהיה לכם הרבה כיף ושתביאו לנו נכדים בקרוב. אמרתי לכם שהוא מושלם. מאמי, היום אתה הכפית הגדולה, טוב? ותעשה לי קיצים. די, לא ככה, זה מדגדג.